לצלוח את הסופה, פרק 2. לפני שאני נכנס לפרק 2, אני רוצה לתת איזושהי תמונה כללית לגבי הדרך שאנחנו עוברים פה. אני הרבה פעמים עושה את זה בתחילת הוידאו. אני רוצה להתייחס למה שנאמר בפרק הקודם, לגבי זה שאנחנו מתכחשים לסופה או נאבקים בה בלי שנשים לב. פעמים רבות הפסקת ההכחשה זו ההתחלה האמיתית של ההתמודדות. זה לא קל להפסיק להכחיש, וזה לא קל לזהות שאנחנו בהכחשה. אנחנו פה בשביל לשים את הדברים במקום שניתן לרפא אותם. ורק שיהיה ברור, לא להכחיש, אין פירושו כל היום לעסוק בזה, אני תכף אדבר על זה. זה לא אומר כל היום לדבר על זה, זה אומר להתחבר לזה רגשית. זה אומר לתת לעצמי, להיות פתוח לעובדה שיש כאן סופה, שהתנאים השתנו, שאנחנו במצב מאוד מאוד חריג ואחר, וזה מתמשך. חלק מאיתנו מאוד רוצה להיאחז בעבר. כאלה אנחנו, לא רק בעניין הזה, בהרבה מקומות שמגיע שינוי שנכפה עלינו, אנחנו נאבקים בו. אנחנו רוצים את מה שהיה לנו. אנחנו רוצים את השגרה שהייתה לנו. אנחנו רוצים את הוודאות שהייתה לנו. אנחנו רוצים את התשובות שהיו לנו. אנחנו רוצים את ההרגלים שלנו. אנחנו רוצים את השליטה היחסית שאנחנו חושבים שהייתה לנו פעם. ולכן אנחנו נאבקים בשינוי. לכן אנחנו מתכחשים אליו. זו תופעה טבעית. אבל עכשיו אנחנו לא בתחילתה של הסופה. אולי אנחנו באמצע שלה, אני לא יודע. אולי אנחנו אפילו קצת אחרי ההתחלה, אני לא יודע. וזה חלק מהעניין, שאני לא יודע. זה אי ודאות. זה מה שסופה עושה. סופה מעצימה את אי הוודאות. ואני עוד אדבר על זה פעמים רבות בהמשך. אבל כבר עכשיו, סופה לוקחת לי ודאות. סופה לוקחת לי את התחושה שאני יודע מה קורה בחיי. או שסופה ממחישה לי שחשבתי שאני יודע מה קורה בחיי. אבל בעצם לא לקחתי בחשבון אופציה של סופה. אופציה של שינוי מסיבי. התעלמתי מכל מיני סימנים שהיו פה וישנם. של כל מיני אי סדרים, דיסהרמוניות בצורת ההתקיימות שלנו כבני אדם. פה התעלמתי. הייתי חלק מצורת חיים מסוימת. זה היה אני. הייתי מזוהה סביב זה. עכשיו זה נלקח ממני. עכשיו זה איננו. הכל סוער. החוקים משתנים במהירות. אז די טבעי שאני אנסה להיאבק בזה. שתהיה לי ערגה למה שהיה פעם. שאני אבקש רק שהכל כבר יחזור. שיהיה לי כבר את השקט מהסופה הזאת. שמה שהיה יחזור אליי. ואם אנחנו חושבים רגע על סופה, על סופה אמיתית, סופה חזקה, זה לא יחזור למה שהיה פעם. מתישהו אולי הסופה תירגע, אבל זה יהיה אחרי שאנחנו למדנו להתמודד איתה, ואחרי שנהרסו דברים, התפרקו דברים, נאבדו דברים ונבנו מחדש. וכל עוד אני לא רואה את התהליך שעומד לפניי, שבא לפרק ולהרכיב, שמכריח אותי, ממש כופה עליי, כבר לא נותן לי את האופציה להתחיל לנוע למקום אחר. כל עוד אני לא רואה את זה, כל עוד אני מתכחש לזה, כל עוד אני נאבק בזה כי אני מתעקש לקבל את מה שהיה לי פעם, הרבה יותר קשה לי. אני לא מתחבר לאנרגיה שהסופה הזאת מביאה, אני לא מוציא ממנה משהו מועיל, אני נמצא כל הזמן במלחמה או בהכחשה או אפילו במאבקים עם אנשים אחרים שכבר התחילו להסתגל לסופה. אוקיי? זה הסופה, זה הצונמי שאנחנו נמצאים בו. לא קל להסכים עם זה, לא קל לקבל את זה, לא קל לחיות עם זה,
אבל ככל שאנחנו משתפרים בזיהוי המצב, בזיהוי הסופה הפנימית שבאה יחד עם הסופה החיצונית, אז אנחנו יכולים להתחיל לעשות את העבודה של הסתגלות, השפעה על הסופה, לקיחת חלק בעבודה הכלל אנושית שכרוכה בסופה הזאת, כדי לעזור לסופה הזאת להגיע הביתה למקום הנכון. זה יקרה רק כאשר אני אפסיק להתכחש לסופה הזאת, ואני אשלים עם זה שיש פה אובדנים, ויש פה דברים שכבר לא יהיו כמו בעבר. הסופה באה לפרק, לעורר, לחשוף, להראות, והסופה גם יכולה להיות סוג של הזדמנות, אבל עד שהיא תהיה הזדמנות, היא תכאיב, היא תשבש, היא תערער. אם אני מוכן לזה, אז זה פחות יפתיע אותי, אני אהיה פחות המום מזה, אני אהיה פחות כואב מזה, ואני אוכל לעבוד איתה. זהו המקום שבו אנחנו נמצאים עכשיו. ומהמקום הזה אנחנו באים לפרק 2. חלק מהכרת הסופה מגיע אל השאלות של מה פוגע בי? מה מסוכן לי בסופה? זאת שאלות שאפשר לשאול אותן לא רק עכשיו, אלא גם בכלל בחיי היום. מה פוגע בי? מה מסוכן לי? זה דברים שאולי אנחנו גם כן מעדיפים לא יותר מדי להתעסק איתם. לא יותר מדי לתהות לגביהם מה פוגע בי. אנחנו לא רוצים להיות במצב שאנחנו כל הזמן עסוקים במה פוגע בי. אבל אנחנו כן רוצים לדעת, אפשר להסתכל על זה במקום אחר, מה לוקח ממני אנרגיה. מה מחליש אותי? מה מצמצם אותי? מה מעייף אותי? מה שוחק אותי? כרגע, כשאנחנו מול סופה, אנחנו צריכים כמה שיותר רזרבות. אנחנו רוצים כמה שיותר אופציה לאופטימיות. אנחנו רוצים להיזכר בתשוקות שלנו ולתת להן לחיות אל מול הסופה הזאת שנמצאת. אנחנו רוצים להמשיך לטפח אהבה לעצמנו ולאחרים בתוך הסופה הזאת. אבל אם אנחנו מאפשרים לדברים ששוחקים אותנו, מצמצמים אותנו, פוגעים בנו, מרוקנים אותנו, אם אנחנו נאפשר להם יותר מדי קיום סביבנו, אז יהיה לנו פחות אופטימיות, אז יהיה לנו פחות מקום לאהבה, אז יהיה לנו פחות מקום ליצירתיות. אנחנו נתמודד בצורה הרבה פחות טובה עם הסופה, אנחנו נהיה כל הזמן בעמדת הישרדות, וזה ידלדל את הכוחות שלנו. לכן זה חשוב לשאול כרגע, לעשות סוג של הערכה אישית. מה מסוכן לי פה? מה בשבילי זה יותר מדי? מה מעייף אותי פה? מה לוקח ממני? מי לוקח ממני יותר מדי אנרגיה? למי אני צריך להציב עכשיו יותר גבולות? איזה סיטואציות הגיע הזמן שלי להתרחק מהן כרגע, כי הן לוקחות ממני אנרגיה? איזה מקורות מידע מייצרים אצלי לחץ, כאב, דאגה? איזה סוג של אינטראקציות? איזה סוג של הזנה גופנית ואחרת אני מרשה להגיע אליי שפוגעת בי? כרגע אנחנו יכולים להרשות לעצמנו כמה שפחות פגיעה. גם בינינו לבין עצמנו, שזה כנראה המישור החשוב ביותר, וזה, אני אדון בזה הרבה יותר בחלק השישי. אבל כאן כבר כרגע אפשר לזרוע את זה. איזה סוג של דברים פוגעים אני אומר לעצמי כרגע בתוך הסופה הזאת? האם זה נכון בשבילי להיות שיפוטי כלפי עצמי כרגע בתוך הסופה? והתשובה ידועה לנו. האם זה נכון מצידי כרגע להביע כלפי עצמי ביטויים של חוסר הערכה, של חוסר סובלנות? במיוחד בסופה, והנה לנו הזדמנות פה, שיעור שהסופה מלמדת אותנו, עד כמה זה חיוני ואפילו קריטי לקיים בתוכי מערכת יחסים סובלנית, אוהדת,
מכילה, קשובה. זה חשוב בכל זמן. אבל בזמן הסופה זה קריטי. זה קריטי. אני זקוק לרזרבות שלי. אני זקוק לפסק הזמן שלי. אני זקוק לנחמה שלי. אני זקוק לחוויות הנעימות שלי. אני זקוק לחיבוקים שאני יכול לקבל ושאני יכול לתת. אני זקוק לזה. יש לי תפקיד להזין את עצמי בדברים שטובים לי. ועליי להכיר בפגיעה שמתרחשת בי, כאשר אני לא מקבל את הדברים האלה. אם אני לא מכיר בפגיעה הזאת, אני נמצא בתהליך שחיקה מתמשך, וכאשר אני נמצא בתהליך שחיקה מתמשך, החרדות הולכות וגדלות. אני נהיה יותר חסר אונים אל מול הסופה. אני פחות יכול לצאת אליה. אני רוצה לצאת אליה עטוף, מלא, עם איזון פנימי. ואם בגלל הסופה, או בגלל ההתמודדות איתה, או בגלל המאבק איתה, התחלתי להזניח את עצמי, שכחתי דברים שחשובים לי עם עצמי, אז אני פוגע בעצמי. אינטראקציות עם אנשים. זה הזמן להציב גבולות מאוד ברורים בפני אנשים שהאינטראקציה איתם פוגעת בנו. הגבולות הברורים האלה צריכים להתחיל בתוכנו. החלטה שאנחנו לא נכנסים לאינטראקציות לא נעימות, שתמיד הן לא נעימות. אנחנו עוצרים אותן. אנחנו לא לוקחים חלק. אנחנו אולי נציב גבולות, אנחנו לא נאפשר לאנשים כאלו או אחרים לפגוע בנו יותר, או שאנחנו פשוט נתעלם או נתרחק. כרגע, בזמן הסופה, אין לנו את הלוקסוס לבזבז אנרגיה על אינטראקציה שוחקת. על מידע מהמדיה שמדאיג מדי, שממכר אותנו אל הדרמה השלילית, אל הדאגות, אל הפניקה של אלה שמעבירים את המידע. זה פוגע בנו. מהיום ואילך אני מבקש ממך וממך לקחת אחריות על מה שפוגע. לקחת אחריות, כי כרגע משהו פוגע בצירוף סופה שווה סכנה. ואיזה שיעור מקסים הסופה יכולה לתת לי כרגע של זירוז דברים שצריכים לסיים אותם, לעצור אותם. זהו, עכשיו אין יותר התלבטות. אנחנו סוגרים עניינים שצריכים לסגור. אנחנו מציבים גבולות שמזמן היו מטושטשים. אנחנו עוצרים אינטראקציות לא טובות. אנחנו מחבים כל מיני ערוצי מידע שמדאיגים אותנו מדי. אנחנו שומרים על עצמנו. אנחנו שומרים על עצמנו מפני הזנחה עצמית, מפני חוסר אהבה עצמית, מפני עודף ביקורת עצמית. אנחנו שומרים על עצמנו. אנחנו שואלים את עצמנו עכשיו ביתר שאת, מה פוגע בי? מה מסוכן לי? ואנחנו שמים את זה בעדיפות עליונה. אנחנו מסתכלים על כל סדרת החיים שלנו. שואלים שוב ושוב את השאלה, מה פוגע בי? וכן, אנחנו נהיה עכשיו יותר אגואיסטיים בשאלה הזאת. קודם כל, אני צריך את האנרגיות שלי. קודם כל. לפני שאני נותן שירות לכל אדם אחר. קודם כל אני צריך את האנרגיות שלי, ואני אהיה אגואיסטי, כי אני צריך לשרוד את הסופה הזאת. ולא להיבהל מהמילה הזאת. זה לא באמת אגואיזם. זאת מילה קדומה ולא רלוונטית. תפקיד של האדם קודם כל לטפל בעצמו. גם אם הוא הורה שאין לו אנרגיות טובות, הוא לא יכול לתת שירות טוב לילדים שלו. מה פוגע בי? מה כבר לא נכון לי? מה כבר לא מתאים לי? מה בהתנהלות הנוכחית שלי בסופה פוגע בי? מי פוגע בי? מה פוגע בי? איזה חשיפה פוגעת בי? זה התפקיד שלנו. אני מזמין אתכם לעשות את הבדק בית הזה. ולזרז את המהלכים שצריך לעשות כדי לצמצם פגיעה, או כדי לחדש פעולות שמגבירות את ההרמוניה, את השלווה, את האופטימיות, את היצירתיות. זה הזמן. והנה כבר עכשיו אנחנו יכולים לקבל דוגמה כיצד הסופה הזאת יכולה להיות סוג של גשר
סוג של הזדמנות לתיקון החיים. הסופה אומרת, עכשיו לתקן את הדברים, אין יותר אחר כך, אין יותר לדחות. עכשיו, הכל קורה עכשיו, הכל סוער, אנחנו צריכים להיות במיטבנו. עכשיו לעשות את הפעולות שנכונות לנו. עכשיו לבחור את הבחירות שיותר מתאימות לנו. עכשיו לממש תשוקות. עכשיו, כי הכל סוער, ועכשיו אנחנו צריכים להיות במיטבנו. זה מחזיר אותנו לשאלה, קודם כל הבסיסית. מה פוגע בי? מה מסוכן לי? אני אעשה את השיקולים, עכשיו אני אתארגן, אני אלמד מחדש. אתם מוזמנים גם לשתף בקבוצה את התהיות והתובנות שלכם לגבי זה, ואנחנו רק התחלנו. ניפגש בפרק הבא, פרק 3, שידבר על הצטיידות רגשית והתכוננות לתקופה הסוערת. לכו לעבוד.